הראשון בכל מקרה שידבר יהיה עידן בריר. עידן הוא מתרגם הספר, הוא דוקטורנט במחלקה למזרח תיכון באוניברסיטת תל אביב, הוא חבר בפורום לחשיבה אזורית, חבר של כבוד, פורום מאוד מכובד שאנחנו גם עשינו איתם שיתופי פעולה בעבר, והוא יעסוק בדברים שלו כאן, קצת בתהליך של כתיבת הספר וקצת מחשבות עם צאתו. אז תודה רבה לכולכם שבאתם, ובבקשה עידן. היי, ערב טוב. מאוד מרגש האמת. אני כאילו לא חתן השמחה, אבל קצת כן, אז אני באופן טבעי אולי קצת מתרגש. אני באמת מודה לכולכם. אני רוצה להודות הודעות ארוכות להמון המון אנשים שעזרו במהלך הדרך, ומגיעה להם כל תודה. יוני גנב לי את כל התודות. התחננתי שהוא ייתן לי את הזכות להודות, אבל הוא בכל זאת גנב את ה... את ה... אני הולך להוסיף לגמרי, שלא תהיינה טעויות. אני בעצם אחזור, אני אשעמם אתכם נורא, אבל אני באמת חייב להגיד את התודות האלה, אבל אני דבר ראשון רוצה להודות לכם שהגעתם לירושלים. לחלקכם זה טריוויאלי כי זה מעבר לפינה, אבל לחלקכם ולחלק מהאנשים שאני הולך להודות להם זה ממש לא טריוויאלי. מגיעים מכל כנפות תבל בערך. אז באמת תודה רבה. ועוד תודה אחת שבה אולי נתחיל. אני לא יודע מה המספר כרגע, אולי יסמין תוכל לעזור לנו. אבל צופים בנו המון חברים שהביאו המון עניין בצפייה בשידור ישיר באירוע הזה בפייסבוק. חברים יזידים גם מעיראק, גם מסוריה, גם מגרמניה, שלושת הקהילות הגדולות היזידיות היום. וכדי להתחיל ברוח הנכונה אני רוצה להגיד כמה מילים בקורדי. אז המזל שלי שאף אחד מכם לא יוכל להגיד לי כמה אני הוגה את זה מזעזע. אז מה אכפת לי? אני פשוט אגיד את זה והם יצחקו עליי ואנחנו אותם לא שומעים. מנדווה אלסר חרבונה, המו הוולן אזידי בכם, אתגור דריה מדקן, מובשר סר פייסבוקה, הונסר סרה וסר צ'ווה הטן, והרדם בחירו חושיבן. שזה פחות או יותר, זה נשמע ארוך, אבל זה בסך הכל, אני רוצה לברך את כל חברינו היזידים שצופים בנו כרגע בשידור חי בפייסבוק. מובשר סר פייסבוקה. אז זהו, זה לסיום העניין הזה, ואני באמת רוצה בשתי דקות לפני שאני אדבר חמש דקות על כתיבה וכמה היבטים שלה, אני רוצה באמת כמה תודות, כי המסע הזה היה ארוך ומאוד מורכב. יוני קצת קימץ במורכבותו וקימץ בכמות הדמעות שזרמו במהלך זה פרויקט מאוד מורכב, כי הוא גם דו-לשוני. כי הוא גם חוצה גבולות, כי הוא גם מאוד אישי, מאוד, בדרך כלל מאוד נעים למתרגם לעבוד עם אומן חי, שאפשר לדבר איתו. כי זה הופך ל-33, זה הופך לכאב ראש שאין לו סוף. אז זה כאב ראש נורא טוב ונורא כיפי, אבל בסופו של דבר עדיין כאב ראש משמח, אבל בשביל להתמודד איתו היו צריכים הרבה אנשים טובים ומצוינים. לעזור ולתמוך וגם לפעמים לדחוף. אז דבר ראשון באמת יוני מנדל שהיה הדינמו, המנוע, המחולל, הגנרטור של כל הסיפור הזה, דחף, חטף, תמיד היה שם, אתם כבר קלטתם כמה הוא איש נעים ונפלא, אז זה מאוד עזר להפוך את התהליך רווי הדמעות לתהליך נסבל ולא מעביר על הדעת. אז באמת המון המון תודה ליוני על הכל, הוא באמת היה הציר שחיבר את כל הצירים האחרים ואני אסיר תודה לו. אלמוג בהר שותפי ומי שהתעקש מההתחלה לדו-לשוניות וכמובן צדק, עזר בעצה טובה, במילה טובה, בעריכה נפלאה, עוד תודה גדולה שאני חייב בתחילת הדברים. ליהודה שנהב שערבני, שאני לא רואה אותו כרגע. יהודה שנהב, למייסלון דלשה, שכל הזמן דחפו, צעקו, עשו את כל מה שצריך בשביל שאנשים מצלנים כמוני יזוזו. הם מובילים גם פרויקט, או יוני דיבר עליו, כל כך לא מובן מאליו. הוא היה אומר, זה לא מוכן כי עכשיו הם במקלט, הם יצאו בערב. לא, כי עכשיו אין חשמל, אי אפשר בפייסבוק לדבר. אז עוד אחד מתבקש, יונתן אדב, חיליק, שמאחורי הקלעים וגם מלפניהם עשה עבודה, באמת, אני מוריד את הכובע.
טל כוכבי, שבאמת גם דחפה, עשתה, עזרה, תמכה, תמיד מאחורי הקלעים ותמיד באמת בנדיבות גדולה. לקיפה חד אל חלים שתאמה את האירוע הזה וחטפה ממני קיתונות של עצבים ונשאה את זה באמת בגאון. תמר עבדי ונרי לידר על כל מה שעשו מסביב עם המדיה, כל נשות ואנשי מכון ון ליר, לעומד בראשו פרופסור שי לוי, שאני באמת אסיר תודה על התמיכה. בלי התמיכה של מכון ון ליר, של מפעל הפיס, של אמית, זה כל הדבר הזה לא היה קורה מההתחלה. לליאור עצמון פרוין שעזרה עם, תרמה בעצם את תמונת העטיפה, ולאין ספור חברים שעזרו לי באמת בנאטס אנד בולטס, בפרטים הקטנים. זה הולך להיות ניים דרופינג ארוך, אבל באמת אני חייב. נבי בשיר, סלח סוואיד, יותם בן שלום, עמית שאימד בסבלנות רבה את הקובץ מחברת גופנה, ראוי אבולבלה ג'רג'ורה ואהוד הורוויץ שעזרו לי בעריכות והגהות, בת שבע דורי קרליה, אורי גולדברג, אליוט, יוסי בבליקי, מייקל דיקל, אורס ג'אלו, נואף חלף וסינג'רי, כל אלה באמת אני חייב להם המון תודות. אני מצטער שזה לקח הרבה זמן וחזרה על הכל, אבל בלי זה לא הייתי הולך לישון היום בשקט. עכשיו אני באמת רוצה להיות יותר קצר. אני רוצה לדבר על העניין הזה של הכתיבה. זה נראה מובן מאליו כשמחזיקים ספר ביד. הנה הספר נכתב, הוכחה, אפילו שהוא נכתב בערבית במקור, יש לנו בצד שמאל של כל העמודים. אבל כל העניין הזה של כתיבה הוא הדבר הכי לא מובן מאליו כשאנחנו מדברים על הפרויקט היזידי. אין כמעט דבר שהוא פחות מובן מאליו מאשר יזידי שכותב. התרבות היזידית, אני כבר אגיד את זה מלכתחילה, אגב אני אומר יזידים ויזידים לחלופין, אני מטה לפעמים את עצמי גם בזה, אני מפרט למה אני משתמש ביזידים, גם דאגנו לנקד שלא תהיינה טעויות. הקהילה קוראת לעצמה הקהילה היזידית, הם יזידים, בני הדת היזידית, יזידיה, שם האזור שבו הם חיים נקרא יזיד חן. השם יזידי הוא שם שנכפה עליהם מבחוץ על ידי ערבים, מוסלמים, על ידי חוקרים אירופים שאימצו במידה רבה את התפיסה המוסלמית כלפי היזידים, ואני מקבל ומעריך את התפיסה של היזידים את עצמם. אני חושב שכדי שזה ישתקף באמת צריך גם להשתמש בזה. אז אם אני טועה ואומר יזידים תסלחו לי רק מכורח הרגל מגונה, אבל השם האמיתי של הקהילה הוא יזידים, הקהילה היזידית. אז כאמור, כתיבה בקהילה היזידית, שהיא קהילה אוראלית, שהיא קהילה שמסורותיה מועברות בעל פה, אין ספר קדוש בקהילה, אין לקהילה היזידית. זו קהילה אוראלית, קצת דומה לקהילות נוודים, אם אתם רוצים, שכל מסורותיה עוברות על פה, מדור לדור, מכיוון שהיא פזורה על מרחבים גדולים, גיאוגרפיים. חלק גדול מהמסורות האלה גם מקבלות צביון שונה בכל אזור, כלומר יש גם רגיונליזציה גדולה של הקהילה הזאת, אז גם המסורות האלה נזכרות או מושרות, מועברות בצורה אחרת, בצורה שונה מאזור לאזור, הלשון קצת משתנה, הדיאלקט קצת משתנה, אני מיד אדבר גם על עניין השפה, אבל יזידים שכותבים זה עניין של 3-4 עשורים האחרונים. אז אנחנו בעצם פה עדים לאיזשהו תהליך שהוא ממש בתולי ובוסרי, של תחילת כתיבה יזידית מסודרת, תחילת כתיבה יזידית ממוסדת נאמר. ואני חושב שזה דבר מאוד, זה תהליך מאוד מעניין שמאוד כיף לי להתבונן בו מבחוץ, ומאוד כיף לי גם להיות חלק ממנו. אני מקווה שלא חלק מזיק, אבל מעורבות היא תמיד מזיקה בצורה כזאת או אחרת. בענייננו, בעניין רצח העם של שנת 2014, של קיץ 2014, זה עוד היבט שגם חשוב מאוד בעניין הכתיבה ועניין בהקשר של האירועים. כשאני חושב על שירה של טראומה, שירה של אסון, עולים לי כמה אירועים במאה השנה האחרונות שהיה נורא מעניין אותי לקרוא דברים שנכתבו מתוך התופת. אני חושב על השואה, אני חושב על הנכבה הפלסטינית, אני חושב על חילופי האוכלוסין בין יוון, בין יוונים לטורקים, או למעשה בין נוצרים למוסלמים באנטוליה וביוון בסוף, בשנים שאחרי מלחמת העולם הראשונה. כמעט מכל האירועים האלה אין לנו תעודות, סליחה? ארמנים? גם מארמנים, מהשואה הארמנית, בהחלט, עוד מולכים אחורה, אמרתי 100 שנה, אז יש לי שנתיים, נתתי לעצמי שנתיים פה. אבל כן, בהחלט גם ארמנים. ועוד הרבה, אפשר לדבר על בוסניה, וכמובן כל האירועים הטראומטיים שקרו במאה ה-20 שהייתה משופעת בהם לצערנו. כמעט ואין לנו תעודות מתוך התופת. שירת שואה
התחילה להיכתב באופן רציני כמעט שני עשורים לאחר שהשואה קרתה. כמעט ואין לנו תיעוד בזמן אמת. היה צריך תהליך מאוד ארוך לקרות בשביל ששירה מתוך התופת תצא. תהליך של הרבה שנים. כנ"ל אם חושבים על הנכבה. שירה של הנכבה כמעט ולא נכתבה בשנים שלאחר הנכבה, או ממש בימי הנכבה. היא נכתבה שניים ושלושה עשורים, רק התחילה להיכתב, שניים ושלושה עשורים. אני כמובן עושה הכללה גסה, ויהיה מי שיעיר לי על זה ובצדק, אבל אני מדבר כחתך גורף. הארמנים זה דווקא מקרה באמת קצת שונה, קצת חריג, היה גם קצת כתיבה יוונית מחילופי אוכלוסין. יש מעט כתיבה פלסטינית, אני אומר, אני עושה חתך, אני עושה פה הכללה קצת גסה, אבל אני עושה אותה לצורך העניין הזה. פה יש לנו מסה של כתיבה, של קהילה שלא מובן מאליה שהיא כותבת בכלל, שיוצא מתוך התופת. כלומר, השירים הראשונים שאני התחלתי לתרגם, תרגמתי אותם לגמרי כדי לשמור על שפיותי בימים הראשונים של האירועים, השירים האלה נכתבו בימים של האירועים, הם נכתבו בימים של האסון, הם נכתבו שיזידים עוד היו נצורים על הר שינגל, על הר סינג'אר, כשאנשי דאעש מקיפים אותם, הם נכתבו מתוך ההר. יש לפחות שני שירים בקובץ הזה, שנכתבו על ידי אנשים שהיו נצורים על ידי דאעש כשהם תחת אש, ודאעש נכנסים בשעות הלילה לחטוף נשים בהר. יש אנשים שכתבו את השירה הזאת מיד כשהם הגיעו לחבל הקורדי, למחנות העקורים. כלומר, השירה הזאת נכתבה ממש מליבו של האסון. אני חושב שאולי זה הכובע של ההיסטוריון שבוער לי על הראש, אבל אני חושב שאם נלך רגע אחורה, לא כל השירה הזאת היא פסגת השירה של המאה האחרונה. היא לא. צריך לומר בכנות. כשהיא באה כמכלול, אני חושב שיש פה תעודה היסטורית סופר חשובה. תעודה היסטורית מרתקת שמאפשרת לנו הצצה מאוד מאוד ייחודית ולא שגרתית לתוך ליבו של פצע, של עם מאוד לא רחוק. פצע שקורה היום, פצע שמתמשך ושממשיך לקרות ולהכאיב לאנשים שכותבים את השירים האלה כל הזמן. אני רוצה עוד ממש שתי מילים, חשוב לי להגיד משהו על סמליות ואז להגיד משהו על שפה. יש לי עוד שתי דקות? השירה הזאת, אנחנו נקרא כמה שירים, פרופסור לוי כבר קרא את השיר הראשון, אני גם מאוד שמח שהוא פתח בו, התלבטתי מאוד אם לקרוא אותו גם, אני חייב להתוודות. שיר, התלבטתי בינו לבין שיר אחר שאני מיד אקרא. שיר שהוא מין תמונת מצב כזאת, מין תעודת זהות כזאת אם אתם רוצים, לתוך נבחי הזהות היזידית. אבל רוב השירים, שמתם לב אולי בשיר הזה, אין דאעש, אין רצח, אין נתזי דם בכל מקום, אין קריאה לנקמה, אין שנאה. יש בעיקר רפלקציה, יש הסתכלות פנימה על הנפש הפגועה. המון סמליות, דאעש מופיעים שם בין השורות, גם הקורדים אגב, הקורדים מופיעים הרבה יותר, הרשויות הקורדיות, אלו שבגדו ביזידים, אלו שנסגו מסינג'אר ונסגו מבעשיקה ובחזני, שתי עיירות נוספות שפלשו אליהם דאעש. אלה שנסגו, האחים שבגדו, הם במידה רבה יותר גרועים בעיני היזידים מאשר דאעש. והם מופיעים שם הרבה, תמיד, כמעט תמיד ברמזים. כמעט תמיד... עכשיו, זה הדבר האחרון שאני רוצה להגיד, בהחלט. אז יש פה המון סמליות מאוד דקה ועדינה, חלקה אגב, יש כמה שירים שהסמליות היא פחות דקה ופחות עדינה, והיא גם לא כל כך סמליות. אבל אני חושב שזה מעניין, כי זה גם, אם דיברתי קודם על שירת שואה, אז שירת שואה בעצמה מתאפיין, אין נאצים בשירת שואה, כמעט, יש נאצים קצת, אבל שירת שואה היא שירה מאוד סימבולית, שירה מאוד מטאפורית, וגם השירה שלפנינו היא כזאת. דבר אחרון באמת לפני שנראה את חאג'י, על הכתיבה של השירים, שני דברים על הכתיבה, דבר ראשון תנאי הכתיבה, השירה שאנחנו, שתרגמתי בספר הזה, חשוב לי לומר, נכתבה ברובה, לא כולה אבל ברובה, בתנאים הקשים ביותר כמעט שאפשר לעלות על הדעת. רובה נכתבה בטלפונים סלולריים, כי זה הדבר היחיד שהיה אפשר לכתוב. גם פנקסים לא היו. בעצם היום זה הדבר הקרוב ביותר אלינו בכיס המכנסיים או בכיס החולצה. ככה אנשים כתבו את רוב השירים. נביא שעשה הגהות מופלאות לטקסט הערבי, יכול להעיד כאלף עדים עד כמה הטקסט הזה היה משובש, לא תמיד באשמת הכותבים. הרבה פעמים באשמת המדיום שבו זה נכתב. אז זה אחד. הדבר השני שזה, רוב השירים האלה נכתבו, כמו שאמרתי, בתנאים של או מצור או מחנות עקורים.
לא באמת התנאים האידיאליים לכתיבה, אולי אידיאליים מבחינת נפשו של המשורר והמעיין היצירתי שמפעם בו, אבל בטח לא לכתיבה נינוחה, ורואים את זה. התנאים האלה הם מלווים נאמנים של המשוררים בכל השירים האלה, ומקום הפרסום של השירים, אני לא יודע אם יותר לשמוח או יותר להיות עצוב, רוב השירים שמפורסמים בספר הנוכחי, זה בעצם להם פרסום ראשון גם בערבית. המקום, הפלטפורמה שבהם התפרסמו השירים האלה, זה כמעט אך ורק הפייסבוק. אנשים כתבו לפייסבוק, לקבוצת החברים שלהם, כתבו לפעמים שירים נהדרים, שבעצם איש לא ראה אותם חוץ ממספר החברים בפייסבוק של אותו משורר. דבר האחרון שמעניין במיוחד בעניין היזידי, זה הכתיבה בשפה הערבית. עד כמה זה, אם אמרתי שהכתיב... סליחה? טוב, זה שאלה כבדה, אני הייתי צריך אולי להתחיל בזה. היזידים, אני אגיד עכשיו באמת בשתי מילים. אמרתי שזה לא מובן מאליו שקהילה שהיא קהילה אוראלית, קהילת אל פה, קהילת מסורות באל פה, כותבת בכלל, זה עוד פחות מובן שהם כותבים בערבית. היזידים הם קהילה דתית לא בדיוק מונותאיסטית, קצת, ההגדרות קצת חמקמקות פה, וככל שננסה להכניס את זה לקופסאות של מונותאיסטי, לא מונותאיסטי, רק נשגה פה. אבל הם קהילה שלפחות שורשיה הדתיים הם לא מונותאיסטים, הם סינקרטיסטים, כאלה שסופגים לתוכם השפעות מן הסביבה. זה דת שכנראה במקורה אזור אסטרית, ושפת הקודש שלהם, שפת המסורות המקודשות בדת היזידית, היא שפה הקורדית, בניב הקורמנג'י, הניב המערבי של הקורדית. ערבית היא לא שפת האם של כמעט אף אחד מהקהילה היזידית. יש שני אותן עיירות שהזכרתי קודם, באשיקה ובחזני, יושבים בהם יזידים ששפת אימם ערבית. כל שאר היזידים, אני מדבר על 30-40 אלף מתושבי העיירות האלה, שאר היזידים, 500,000 עד 700,000 במספרם בעיראק, דוברי קורדית, אבל כותבי ערבית. כולם תוצריה של מערכת החינוך הממלכתית העיראקית, שנכפתה עליהם השפה הערבית, הם כותבים שפה שהיא בעצם לא שפת אימם, היא שפת, במקרה הטוב היא שפת התרבות שלהם, אבל מעניין יותר שרוב השנים, וזה באופן סמלי להחריד גם עכשיו תקף, זה שפת המדכאים שלהם. כלומר, כשיזידי מצד אחד מתענג על שירתו של מחמוד דרוויש, או על שירתו של ניזאר קבאני, או על שירתו של סעדי יוסף העיראקי, או על שירתו של ג'ווהרי, בצד השני, או בסוף כל משפט של מישהו שמתענג על ג'ווהרי, יושב איש דאעש. כלומר, זה שתי קצוות מוזרות, או מוזרים, קצה מוזר, שני קצוות מוזרים של שימוש בשפה הערבית. מצד אחד הקוראן שהיה על חניתותיהם המטאפוריות של אנשי דאעש שבאו להרוג את האנשים האלה, ומצד שני כל אותם משוררים ואותה מסורת כתיבת שירה, שהיא לכשעצמה מסורת כתיבה שכל כך זרה לקהילה היזידית. אז זה דבר נוסף בעניין הכתיבה בערבית. ודבר אחרון, שהוא נכון מאוד לקונטקסט של השנים האחרונות, מאז רצח העם, כשהקהילה היזידית כבר גלתה מאדמתה, מאדמותיה, ומצאה מקלט בקורדיסטן העיראקית. בקורדיסטן העיראקית הם עוברים דיכוי קשה מאוד, פוליטי וחברתי מאוד מאוד קשה. והכתיבה בערבית, אם בהתחלה היא התחילה בתור כתיבה בשפה שהייתה פשוט שפה נוחה לכתיבה, כי זה בה הם למדו בבתי הספר, השפה הזאת הפכה מהר מאוד להתרסה פוליטית נגד הרשויות הקורדיות. אנחנו כותבים בערבית כדי לא לכתוב בקורדית. מעטים מאוד מבין הקהילה היזידית היום כותבים בקורדית. יש מעט מאוד משוררים ומעט מאוד סופרים שכותבים בקורדית, זה נחשב מאוד נדיר. חלק מהמשוררים שאת שירתם תרגמתי משמשים הרבה פעמים כמתרגמים לקורדית. מעט מאוד מוכנים לכתוב בקורדית. קורדית היא שפה שמייצרת היום דיסוננס מאוד קשה עבור היזידים. בין שפה קצת כמו ערבית, בין שפת התרבות לבין שפת המדכאים, אותו דבר קרה גם לשפה הקורדית, והערבית היום במידה רבה באיזשהו טוויסט מוזר של ההיסטוריה משמשת כהתרסה בפניהם של הקורדים. זהו, זה היה קצת אולי ארוך, אני מקווה שלא משעמם. אנחנו נעבור... יש, בבקשה, כן. כן, כי עד אז הם לא הלכו ללמוד בבתי ספר. היה גם אנשי הדת היזידים לא כל כך סמכו מזה שקהילתם תהיה אוריינית. זה שמר בידם את הכוח בעצם, את רזי הדת גם. וגם המדינה העיראקית, מערכת החינוך העיראקית עוד לא הייתה מספיק חזקה בשביל לגרום לכל ילד להגיע לבית ספר
ולבנות בתי ספר בכפרים מרוחקים או בעיירות מרוחקות, וכל זה בעצם בשנות ה-70 המוקדמות, תקופתו של סדאם, בעצם לא סדאם, אבל האיש החזק, השתנה. עידן אמור לחזור אלינו בסוף הערב להקריא עוד שיר, ואז אולי אפשר יהיה להקלות שאלות, אלא אם כן נביל זה משהו דחוף דחוף. אני אחזור על השאלה. אני אשמח לראות. יכול להיות שיש השקות פה. ועוד הערה אחרונה לפני הקראת השיר, בבקשה. שאנו חיים בו. זה... יצא לי לדבר עם מישהו שהוא שר בממשלת קורדיסטן, לא חשוב, אנחנו עוסקים בעבודת תרגום של ספרים שהוצאנו במסגרת האוניברסיטה הפתוחה לקורדית ולערבית, והוא אומר לי שלא הייתה בגידה. אני לא יודע, אני פשוט לא יודע, אבל זה נושא שחזרת עליו, הוא כל כך משמעותי, זה כל... אולי הכי משמעותי. סליחה? הוא אולי הכי משמעותי. אם אתה יכול קצת להרחיב. אם יוני מרשה לי. אז רק תרחיב על הנושא של הבגידה ואיך היא עולה מהשירים, ואז נעבור להקראת השיר. וזה לא אומר שזה סוף דבר, אנחנו אחרי זה נוכל. תודה. הבגידה של הקורדית, הרשויות הקורדיות בוודאי לא יגידו בגדנו. אני נתקלתי בזה לא פעם שביקרו פה בארץ אנשים, אנשי רשויות הקורדיות. היום הם כבר לא כל כך מדברים איתי, לשמחתי. אבל הסוגיה הזאת היא סוגיה מאוד נפיצה בקורדיסטן העיראקית. אני יכול לרמוז בסוגריים שמדינת ישראל נמנעת באופן אקטיבי, לא באופן פסיבי, מלהתערב בסוגיה היזידית או לנקוט עמדה בסוגיה היזידית, מהסיבה הפשוטה שהסוגיה היזידית היא פשוט סוגיה נפיצה של קורדיסטן, שעל פי מקורות זרים לישראל יש את האי אלו יחסים. אז הסוגיה היא מאוד מאוד בעייתית, יש הרבה דיון עליה, והסיבה שהמתח כל כך גדול זה הטענה היזידית שקשה גם להכחיש אותה, היא תועדה שפשמרגה נסגו מסינג'אר ומבאשיקוב ובחזני והתירו בעצם לדאעש להיכנס, מול הטענות הקורדיות של מה אתם רוצים מאיתנו. לא היה לנו מה לעשות, זה היה שיקולים טקטיים, וחוץ מזה הצלנו אתכם. אז אפשר לדבר על זה בהמשך, בשמחה אני אשמח להרחיב על זה. זו סוגיה מעניינת מאוד, אבל נראה לי שהגיעה השעה לעבור לחאג' אל-משאווי. אנחנו מוחאים כפיים לעידן. ואנחנו, הערב הזה יש, יעלו ויבואו כמה זוגות של קוראים. אחד קורא שיקרא משם, ואחד קורא שיקרא משם. אז הזוג הראשון הוא עידן בריר המתרגם, שכבר הצגנו אותו קודם, וחאג'י אל-מרשאווי, שגר בשייחן, באזור היזידי, מצפון מזרח למוסול, משורר יזידי ותיק. אנחנו נתחיל קודם כל עם ההקראה של חאג'י אל-מרשאווי בערבית. לאחר מכן עידן ייתן את התרגום שלו בעברית. אז זה אחד מהווידאוים שנשלחו אלינו מאזור צפון מזרח מוסול. אני רק אגיד שהוא מתחיל באיזושהי ברכה שאותה תרגמנו, את השיר אני משאיר לכם רק לשמוע, בלי תרגום, בלי כתוביות, ואני אקרא אותו אחרי זה מהספר. עמוד 26. طاب اوقاتكم الساده الحضور انا الكاتب والشاعر اليزيدي حجي خلات المرشاوي شرف كبير لي ان تكون قصيدتي ضمن قصائد مجموعه من الادباء والشعراء والشاعرات اليزيديين واليزيديات قبل قراءه القصيده لابد من توجيه شكر وامتنان كبير الى الاستاذ عيدان برير الذي بذل جهودا كبيره وحثيثه لاخراج هذا الكتاب الى النور هذه الخطوة ربما تكون الأولى من نوعها باهتمام مؤسسة أو جهة معينة ثقافية طبعاً بالأدب اليزيدي وأتمنى أن تتبعها خطوات أخرى لأن هناك مبدعون شعراء وكتاب رائعون من الديانة اليزيدية ولا بد أيضاً من توجيه الشكر إلى السادة الحاضرون مع الأستاذ برير لمناقشة هذا الكتاب ومناقشة القصائد الذي بين دفتيه والآن إلى قصيدتي التي بعنوان يزيدي أنا يزيدي أنا أحمل وجع 74 عبادة ومليون عام من البكاء علامات الفارقة فم مغلق وإرادة مشلولة لا يعرفني الرب ولا تحتويني خريطة طريق تحتقرني الكتب السماوية وتشمئز مني ملائكة الرحمن لا صكوك غفرانا تشفع لي ولا آيات تحصن أسواري أنا مشروع دائم لجنة الآخر
כל מן קטלני אעתדר מנהו اذا لم يصل الى جنته وان وصلها لا انتظر منه شكرا الالم مندغم في جيناتي الوجع متاصل في حمر كرياتي السواد متسربل في جزيئاتي مقدر لي ان لا اعيش الا كما يشاء الاخر مقدر لي ان لا اموت الا حين يشاء الاخر مصلوب انا في ذاكره الرب المعطوبه منبوذ من الوجه الحي للحياه مرمي مثل انشوطه وجع على الحد المسنن للنسيان لا وطن لي الا في غلاف الدمعه لا عزاء لي الا في صدفه الحسره محبوس فيا دفق انسانيتي مثل دمامله مثقله بالصديد لا وساطه لدي تقربني من ذلك الاله المنسي ولا مهرب لي من نزق رغباته مجدود انا لصقيع الخوف معجون انا بنقيع الخيبات ممتزج بنحيب موغل في المراره صوتي ليس سوى حشرجة في غابة من العويل وآذان الكون ممتلئة بالقش والرب منشغل بخيارات أخرى وشكرا جزيلا لكم יש לו הוא אגב מהקהילה הזאת של היזידים דוברי ערבית ששפת אימם ערבית ויש להם אחד הדיאלקטים המוזרים והמעניינים ביותר מבין הדיאלקטים העיראקים, המסלאווים למעשה, הצפוניים, יש לקהילה הזאת. יזידי אני, נושא מכאובי 74 מסעות השמדה ומיליון שנות בכי. סימני המזהים הם פה חתום ורצון בלום. האל לא מכירני, ואין מפת דרכים שתכילני. הספרים השמימיים בזים לי, ומלאכיו של הרחמן מתעבים אותי. גם כתבי מחילה לא יושיעוני מחטאיי, ופסוקים לא יבצרו את חומותיי. לעד אהיה דרכו הסלולה של אחר לעדנו. אני מתנצל בפני כל מי שהרגני, אם לא הגיע לגן העדן. ואם הגיע, אינני מצפה לתודה. היגון מוטבע בגנים שלי, הכאב מושרש בכדוריות דמי האדומות. השחור מצונף בתאי גופי. נגזר עליי שלא לחיות אלא כפי שירצה האחר. נגזר עליי שלא למות, אלא כאשר ירצה האחר. צלוב בחורבות הזיכרון של האל, מודר מצידם החי של החיים, ומושלח כפלצור איסורים הלהבה המשונן של השכחה. אין לי מולדת אלא במעטה הדמעה, אין לי תנחומים אלא בקונחיית הצער, ובתוכי קלו שצף אנושיותי, כמורסות רבויות מוגלה. גם מליצי יושר לא יקרבוני אל אותו האל הנשכח. אין לי מפלט מרצונותיו הנזעמים. כרוך אני בכפור הפחדים, נילוש אני בעיסת האכזבות, מעורבב באבחה מעולה במרירות, וקולי אינו אלא יבבה חנוקה ביער של קינות. אוזני היקום מלאות קש, והאל טרוד באפשרויות אחרות. תודה רבה.